פשוט למחאה, והוא עדיין לא הסתיים. כן, זה נכון. אני חושב ששוב הוכח שהרבה מאוד אזרחים במדינת ישראל חרדים לנוכח הדיניים שהולך לעלות על רשות השופטת, בעיקר על בית המשפט העליון בשיטו כבג"ץ, יוצאים לרחובות מוחים. כל עוד הדיניים לא נעצר, אז כן, אז המוחים ימשיכו, המחאה תמשיך. גם היום זה עוד לא הסתיים. תעצרו את החקיקה,